בלילה בהיר במיוחד, כשהרוחות של האתריום היו שלבות ושקטות, שררה תחושת ביטחון בספינות הסוחר הגדולות שנשאו מטען אקטוריאני של קריסטלים סולאריים. בלב איש לא עלה חשד כלשהו שבעקבותיהם נמצאים פיראטים. והמאיים מכל אותם פיראטים היה קפטן נתנאל פלינט, הידוע לשמצה. כמו חוצן קנדריאני שמסתער על הקורבן שלו. ג'יימס קליאדיס הוקינס. חשבתי שנרדמת כבר לפני שעה. אמא, בדיוק הגעתי לחלק הכי מעניין. בבקשה. מבט שאי אפשר לסרב לו. זוז קצת. כמו חוצן קנדריאני שמסתער על הקורבן שלו, כך פלינט וכנופיית הבוגדים שלו הופיעו פתאום משום מקום. הם אספו את השלל ונעלמו בלי להשאיר עקבות. האוצר הנסתר של פלינט לא נמצא מעולם, אבל שמועות עקשניות סיפרו שהוא חבוי אי שם בקצה המרוחק של הגלקסיה, עמוס באושר מעבר לכל דמיון. האוצר של 1000 העולמות. כוכב המטמון. אוקיי, קנח את האף. איך את חושבת שקפטן פלינט עשה את זה, אמא? איך הוא הופיע פתאום משום מקום ונעלם בלי להשאיר עקבות? אין לי שום מושג. בוא הנה, חמוד שלי. אני אוכל אותך. בסדר, החוצן הקטן שלי הולך לישון עכשיו. את חושבת שמישהו ימצא פעם את כוכב המטמון? מתוק שלי, אני חושבת שזו רק אגדה. אני יודע שזה אמיתי. ניצחת, זה אמיתי. לילה טוב, אמא. לילה טוב, חמודי. אוהבת אותך. אוהב אותך.